שאלה חמש, שאלת קומבינטוריקה, כספת. אז, אומרים לנו ככה. קוד כספת מורכב מארבע ספרות, מבין הספרות הבאות, בלה בלה בלה. ושואלים אותנו כך. כמה אפשרויות קיימות אם מספר הקוד חייב להיות זוגי ואסור שאותה ספרה תחזור פעמיים? אז בואו נתחיל מההגבלה שלנו. ההגבלה שלנו זה שהקוד חייב להיות זוגי, אז זה אומר שספרת האחדות שלו חייבת להיות זוגית. אז בואו נסתכל, יש לנו 1, 2, 3 ספרות זוגיות. אוקיי? אז אחת מהן. עכשיו, שאר הספרות צריכות להתחלק כך שאסור שאותה ספרה תחזור פעמיים. אז זה אומר שיש לנו ספרה אחת שכבר מיקמנו, מתוך 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ספרות. אז כמה אפשרות יש לנו לספרה הבאה? את כל 6 הספרות שהן לא הספרה היא. אז 6. וכמה אפשרות יש לנו לספרה אחת אחריה? 5. וכמה לספרה הבאה אחריה? 4. וכל מה שנותרנו לעשות זה להכפיל ביניהם. אז יוצא 12 כפול 30, 360. תשובה מספר 2.